פרק ב', בשביעי, ב-21 לחודש, היה דבר אדוני ביד חגי הנביא לאמור, אמור נא אל זרובבל בן שלתיאל, פחת יהודה, ואל יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, ואל שארית העם לאמור. מי בכם הנשאר אשר ראה את הבית הזה בכבודו הראשון? ומה אתם רואים אותו עתה? הלא חמוהו כעין בעיניכם. ועתה חזק זרובבל, נאום אדוני, וחזק יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, וחזק כל עם הארץ, נאום אדוני, ועשו כי אני איתכם, נאום אדוני צבאות. את הדבר אשר קראתי איתכם בצאתכם ממצרים, ורוחי עומדת בתוככם, אל תיראו, כי כה אמר אדוני צבאות, עוד אחת מעט היא, ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ, ואת הים ואת החרבה, והרעשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר אדוני צבאות, לי הכסף ולי הזהב, נאום אדוני צבאות. גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון, אמר אדוני צבאות, ובמקום הזה אתן שלום, נאום אדוני צבאות. ב-24 לתשיעי, בשנת שתיים לדריווש, היה דבר אדוני ביד חגי הנביא לאמור, כה אמר אדוני צבאות, שאל נא את הכהנים תורה לאמור, הן יישא איש בשר קודש בכנף בגדו, ונגע בכנפו אל הלחם, ואל הנזיד, ואל היין, ואל שמן, ואל כל מאכל, היקדש? ויענו הכהנים ויאמרו, לא. ויאמר חגי, אם יגעתם נפש בכל אלה, היתמה? ויענו הכהנים ויאמרו, יתמה. ויען חגי ויאמר, כן העם הזה, וכן הגוי הזה לפני, נאום אדוני, וכן כל מעשה ידיהם, ואשר יקריבו שם תמהו. ועתה שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה, מטרם שום אבן אל אבן בהיכל אדוני, מהיותם בא אל ערמת 20 והייתה 10, בא אל היקב לחשוף 50 פורה והייתה 20, הכיתי אתכם בשדפון ובירקון ובברד את כל מעשי ידיכם, ואין אתכם אלי, נאום אדוני. שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה, מיום 24 לתשיעי למן היום אשר יוסד היכל אדוני, שימו לבבכם. העוד הזרע במגורה, ועד הגפן והתאנה, והרימון ועץ הזית לא נשא, מן היום הזה אברך. ויהי דבר אדוני שנית אל חגי, ב-24 לחודש לאמור, אמור אל זרובבל פחת יהודה לאמור, אני מרעיש את השמיים ואת הארץ, והפכתי כיסא ממלכות, והשמדתי חוזק ממלכות הגויים, והפכתי מרכבה ורוכביה, וירדו סוסים ורוכביהם איש בחרב אחיו. ביום ההוא, נאום אדוני צבאות, אקחך זרובבל בן שאלתיאל עבדי, נאום אדוני, ושמתיך כחותם, כי בך בחרתי, נאום אדוני צבאות.